איך אני והסוני שלי נראים בתור דמות אנימה. כן, ג'רחתי. עשיתי את חול. יש אישור. חכה רגע. עכשיו עושים את זה. איך אני נראה קודם. בוא נראה. תכתבו בתגובות אם זה יפה או משהו, רק אם יהיה תגובות, איך הסוני שלי נראה. לא, בלבלתי במגשים. כן, אם לא הלכתם לבית ספר, תנו לייק ותגובה שלך. אז פה איפה שאתם רואים את המסך שלי, נוגע פה בעיגול, זה הסוני, ופה למטה שלט אני מת.